פרופסור נחמן אש, הפרויקטור הלאומי, מצטרף אלינו. שלום פרופסור אש. שלום וברכה. הכל נגמר או לא נגמר? לא נגמר. אנחנו צריכים להמשיך ולהיזהר, והדוגמה שנתתם עכשיו של הלחיצת יד היא באמת דוגמה טובה. אבל צריך לשמור גם על מסכות, גם על מרחק. אבל רגע, למי להאמין? לפרויקטור או לראש הממשלה? מביא החיסונים, מועיד הגשם ומלא השמש. גם. למי להאמין? הוא אומר, נגמר. הראשונים לצאת מזה זה אנחנו. הוא מספר את זה לעולם כולו. אתה אומר, לא נגמר. אז מה לעשות? אני מבולבל. תראו, אני לא רוצה לעשות פרשנויות, אבל ברור לכולם וגם לראש הממשלה שצריך להמשיך ולהקפיד ולהישמר. ושאם לא נעשה את זה, אז יכולה להיות התפרצות של תחלואה נוספת. והחיסונים הם בדרך להוציא אותנו בחודשים הקרובים. אתה פותח את בתי הספר היום בלב שלם? אני פותח את בתי הספר בלב שלם, אנחנו פותחים אותם באזורים ירוקים, צהובים וכתומים בהירים. רמת התחלואה שם יותר נמוכה. שוב, זה תלוי גם בעניין של הקפדה על, כמובן על כל הכללים. אנחנו עוקבים אחרי התחלואה בבתי הספר, ראינו עלייה בתחלואה בשבוע האחרון, נמשיך לעקוב ולראות שזה נעשה בצורה סבירה. מה לגבי המסעדות, בתי הקפה, ההופעות, הכל נפתח. אתה ישנת טוב הלילה? הכל נפתח תחת הנחיות מאוד ברורות. עם החיסונים של, אנחנו נמצאים היום מעל 3.5 מיליון אנשים מחוסנים פעמיים, עם החיסונים יכולים להיכנס למקומות האלה, מסעדות, לתוך המסעדות, ובשאר המקומות, אנשים שמחוסנים ומחלימים, זה צריכה להיות סביבה בטוחה, ככל שיקפידו על כך, שאלה האנשים שנכנסים, אני מעריך שנוכל לראות שהתחלואה לא קופצת בעקבות הפתיחה הזאת, זה כל הרעיון, מתחסנים, אפשר לפתוח. אנחנו רואים עכשיו, בזמן שאתה מדבר, תמונות מהופעה שהתקיימה אתמול בבלומפילד, ביצלון בבלומפילד. אתה לא רואה את זה, אנחנו רואים את זה כאן על המסך. עדיין על פניו תו ירוק, אבל צפיפות מאוד מאוד משמעותית. מה, זה בסדר מבחינתך? כלומר, תו ירוק זה 100% או שיש השגות גם בעניין הזה? לא, ברור שגם כשנכנסים במסגרת התו הירוק, יש כללים ברורים של כמה נכנסים לתוך ההופעה, וגם מה המרחקים בין האנשים, או לפחות בין המסגרות הגרעיניות. כלומר, המשפחה הגרעינית יכולה לשבת ביחד צפופה, אבל אל מול המשפחה האחרת שלידה צריך להיות מרווח. אני לא רואה את התמונות, אני לא יכול להגיד אם זה היה בהתאם להנחיות, אבל יש הנחיות מאוד ברורות שצריך להקפיד עליהן. אתה סומך על מסעדנים לצורך העניין שיוכלו באמת לאכוף את התו הירוק? כי בסופו של דבר אין איזה פתרון אכיפתי מיוחד שבאתם איתו. כלומר, הכל האחריות כרגע על מסעדנים, בכלל בעלי עסקים, לא יאכפו, לא יהיה. עלייה, שיעורי התחלואה יכולים להשתנות פתאום. מה דעתך על כך? נכון, יש פה הרבה אחריות אישית שהיא גם של בעלי המקומות, מסעדנים ואחרים, אולמות אירועים, וגם של הציבור עצמו. היכולת האכיפה היא קיימת ותעשה אכיפה, אבל כמובן שהיא מוגבלת, לא יכולה להגיע לכל מקום. וכן, הציפייה היא, וגם בשיח שלנו עם המסעדנים, הם הבטיחו את זה, הציפייה היא שהם ינהלו את זה. שיקפידו שמי שנכנס פנימה יהיה בתו הירוק, שיקפידו על המרחקים בין השולחנות. היה דיון על המרחקים האלה, הגענו בסופו של דבר לסיכום של 2 מטר בין השולחנות. וגם הציבור שנכנס למסעדה צריך לראות שבאמת זה נראה כך, וזה סביבה פתוחה. ואני מציע לאנשים שמגיעים למסעדה שלא שומרת, לא להיכנס. אתה סומך עליהם שיחפו את זה? כלומר שכל בעל עסק יהיה מחויב לעניין הזה? אני סומך על כך שגם הם יאכפו את זה, וגם הציבור שייכנס לקבל שירות יצא אם הוא רואה שלא אוכפים את זה. זה צריכה להיות הדרך שבה אנחנו חיים מעכשיו, אחרת לא נוכל להתקדם. כן, פרופסור אש, אנחנו מדברים על תחלואה בקרב ילדים. האם אתם יודעים כבר לומר בוודאות מוחלטת שלמרות שהווריאנט הנוכחי, הבריטי שהשתלט פה על ישראל,
הוא מדבק יותר, אבל לא מסוכן יותר? כלומר, הילדים בסוף עוברים את זה די בקלות? כן, מרבית הילדים, מרביתם המוחלט של הילדים עוברים את המחלה בקלות. יש והיו לאורך כל הדרך מספר מקרים יותר קשים. לא ראינו עלייה משמעותית במספר החולים הקשים, הילדים החולים הקשים בתקופה האחרונה, כך שאני מעריך שהווריאנט הבריטי לא גורם לתחלואה יותר קשה בילדים. אנחנו כן ראינו תחלואה יותר קשה במבוגרים צעירים, בסביבות ה-30, 40 עד ה-50, ראינו את התחלואה יותר קשה בנשים בהיריון, ומכך כמובן אנחנו מודאגים ומוטרדים, אבל בילדים לא ראינו את זה. נחמן, בוקר טוב, יש לי שתי שאלות אליך. השאלה ראשונה, התחלואה עדיין לא נמוכה. אנחנו עדיין בקרוב ל-700 חולים קשים ומעל 200 מונשמים. אתה רואה מצב שעכשיו עם הפתיחה הזאת, שאני יודע שאתה לא שלם איתה, וברור לי שכל אנשי משרד הבריאות לא שלמים איתה, תהיה החמרה בהמשך? ושאלה שנייה, הנקודה הכי קריטית כרגע זה המחסור בבדיקות מהירות. מה קורה עם הסיפור הזה? הרי הנושא הזה היה על שולחנו של פרופסור גרוטו חודשים. מה קורה עם הסיפור הזה? טוב, אז קודם כל, בוקר טוב פרופסור אדלר. לגבי השאלה הראשונה, אנחנו סבורים שברור שהפתיחה הזאת תעלה את התחלואה. אנחנו נצטרך לעקוב אחרי המדדים ולראות אם אנחנו, כל עוד אנחנו, העלייה נשלטת ואין השפעה על מספר החולים הקשה, אז נוכל להמשיך בדרך הזאת. מה שמכוון אותנו זה באמת מספר החולים הקשה. אנחנו, כן, ברמה לא נמוכה, 700 חולים זה לא מעט, אבל זה משהו שמערכת הבריאות יכולה להתמודד איתו. אם נראה שמתחילה להיות עלייה, ונראה שקצב העלייה הוא כזה שאנחנו נגיע למספרים גבוהים מכפי שהיכולת של מערכת הבריאות להשתלט, אז נצטרך לשים מגבלות ולסגור דברים כדי להפחית את התחלואה. בנוגע לבדיקות המהירות, אנחנו מקדמים את זה עכשיו במהירות, אני מקווה מאוד שהן יהיו זמינות כבר בימים הקרובים. אנחנו סוגרים את המעגל בעיקר של הכללים שיחייבו דיווח על כל מקרה חיובי שהתגלה, וכשנראה שכל המסגרת הזאת מוכנה, ואני שוב אומר שאני מקווה שזה יקרה בימים הקרובים, נוכל לצאת עם האפשרות לעשות בדיקות מהירות. אבל רגע, מה זה אומר, פרופסור אש? בדיקות מהירות זה אומר, אני הולך לסופר פארם, קונה קיט כזה של בדיקות מהירות, ויכול לבדוק את הילד שלי, יכול לבדוק את עצמי, יכול לבדוק את מי שבא בשערי ביתי. לזה הכוונה? לא, עדיין לא. עדיין אין לנו בדיקות כאלה. הכוונה היא שבכניסה לאירוע ירוק, יעשו את הבדיקה, ואם אתה יצאת שלילי, תוכל להיכנס לאירוע. הצעד הבא יהיה להקים מתחמי בדיקות שירכזו אזורים שבהם יש מספר אירועים, והצעד לאחר מכן יהיה בדיוק מה שתיארת. החזון שלנו הוא זה, שאפשר לעשות את הבדיקות האלה גם בבית. מה לגבי בתי הספר? שם זה הכי קריטי נדמה לי, לא? נכון, אנחנו כרגע, אנחנו תחת מה שאנחנו קוראים מגן חינוך, בבתי הספר באזורים כתומים, אנחנו מבצעים את הבדיקות ה-PCR הרגילות, אבל גם לגבי בתי הספר אנחנו בוחנים עכשיו את האפשרות להכניס בדיקות מהירות. ככל שנוכל לעשות את זה בצורה יותר רחבה, אז כן, הסביבה הזאת תהיה יותר בטוחה. אני רוצה לקחת אותך לעניין, כמובן, סגר רביעי. האם זו אופציה? עד כמה זו אופציה? מהם המדדים שיוכלו להביא אותנו לשם שוב? האופציה הזאת קיימת. אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם. כפי שאמרתי, אנחנו עוקבים אחרי התחלואה. אם נראה שיש קפיצה במקדם ההדבקה, ואם נראה שיש עלייה בחולים הקשים, אז גם האופציה של סגר רביעי קיימת. אני מקווה מאוד שלא נגיע לשם, בזכות זה שהפעילויות יהיו מוקפדות בהתאם להנחיות. אנחנו עדיין, אני עדיין לא יודע לומר מהם המדדים המדויקים. זה יותר מורכב עכשיו בגלל החיסונים, כי אנחנו נצטרך לשקלל גם את מקדם ההדבקה, את קצב העלייה שלו, וגם את העלייה של החולים הקשים, כפי שציינתי קודם.
אנחנו נעקוב ונראה. אני מאוד מקווה שלא נצטרך להגיע לשם, אבל זאת האופציה. פרופסור אש, יש תרושה בקרב הרבה מאוד ישראלים, וגם בקרבנו, כמו שאומרים, שלא פתרתם את נתב"ג. זו נקודת תורפה. אכן, זה עדיין לא נפתר. אנחנו בתהליך לבחינת הצמיד האלקטרוני, שיאפשר אכיפה יותר טובה של אנשים שנמצאים בבית. אז אבל כרגע פותחים. אנחנו נסמכים על בדיקות שנעשות בשדה התעופה לכולם, ועל זה שאנשים שומרים את הבידוד ומקפידים על הבידוד עם אכיפה של המשטרה, זה לא מספיק טוב, אנחנו מוטרדים מזה, וזו הזדמנות לקרוא לאנשים שחוזרים מחול, תקפידו על הבידוד, זה מאוד מאוד חשוב. אבל אתם בעצמכם בעבר אמרתם שהבידוד הביתי לא נאכף, לכן באתם עם הפתרונות של הצמיד, עם המלוניות, אין מספיק צמידים, אנחנו יודעים להגיד בוודאות, גם אין מספיק מלוניות, בטח לא לכמות שעשויה להגיע לכאן לקראת הבחירות, עם מה נשארנו בעצם? נכון, נשארנו עם לסמוך על האזרחים שיקיימו את ההנחיות, שיבינו את החומרה של המצב. הייתה פה דילמה גדולה מאוד. בסופו של דבר, הערך של להחזיר את אזרחי ישראל הביתה אחרי תקופה שלא נתנו להם לעשות את זה, ובעיקר לקראת הבחירות לממש את הזכות שלהם לבחור, גבר, ואני מסכים שזה ערך גובר, אבל הוא מחייב ראשית עבודה מהירה כדי לסיים את התהליך עם הצמיד. אבל אתה צודק, פרופסור אשר, והסליחה שאני קוטע אותך, אני אגיד לך למה אנחנו מאוד מוטרדים מנתב"ג. עברה שנה, אנחנו במשבר הזה כבר שנה, היו כל כך הרבה מחדלים בנתב"ג, שפותחים את המשק, ועדיין לא מוצאים צמיד, או כן מוצאים צמיד, או לא יודעים אם זה, בדיקה, מלונית, מתבחבשים אחרי שנה עם דבר די בסיסי, שהוכח בעבר שהוא מסוכן מאוד, אולי מסוכן ביותר. נתב"ג. נכון, זה לוקח הרבה זמן ולקח הרבה זמן. אני מוכר לומר שהתקדמנו מאוד. אנחנו עושים בדיקות לפני העלייה למטוס, עושים בדיקות לכל מי שיורד, עושים ריצוף לכל בדיקה חיובית, אבל עדיין הסיפור הזה של הבידוד לא נסגר. ואכן זה תהליך מורכב, צמיד אלקטרוני, מלונית, אף אחד, זה לא פתרון אידיאלי. קשה מאוד להעביר את זה גם בהיבט הציבורי. אני חושב שהגענו למקום שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. רוצים לעשות את להכניס את הצמיד האלקטרוני לשימוש. אני מקווה שהפיילוט ייגמר מהר ונסגור את הסוגיה הזאת. שאלה נוספת, נחמן. יש 30% מהמורים, מהגננות, שלא חוסנו. מה דעתך האישית על הנושא הזה? אני חושב ראשית שהאחריות האישית של כל מורה וגננת ועובד הוראה צריכה להיות להוביל אותו לחיסון. כולם צריכים להיות מחוסנים. אנחנו מקדמים חקיקה שתחייב או חיסון או בדיקות לכלל העובדים שנותני שירותים, ובתוך זה כמובן המורים. אבל ביחס למורים, אני לא מבין מורה שלא מתחסן. גם הוא מסכן את עצמו ואת משפחתו, וכמובן גם מסכן את הילדים שהוא מלמד, והאחריות האישית צריכה להוביל אותם להתחסן. סליחה שאני כותב אותך, פרופסור אש, העניין החקיקה זה כבר מלפני חודש. אנחנו כבר חודש שומעים שמקדמים את החקיקה שעשויה לחייב או להטיל סנקציות על עובדי הוראה, ובכלל עובדים בסקטורים מסוימים שהתחסנו. זה לא קורה, זה לא מתקדם, למה? זה כבר מתמשך הרבה מאוד זמן. ראשית, אני רוצה לדייק, זה לא להטיל סנקציות, אלא לחייב אותם או להתחסן, או שהם יהיו מחויבים בבדיקות, פעמיים, שלוש בשבוע. זה מתקדם בדרך שחקיקה מתקדמת, לפעמים זה לוקח יותר זמן, זה חקיקה יותר מורכבת. מי מעכב את זה? משרד החינוך מעכב את זה? לא, אף אחד לא מעכב את זה. להפך, משרד החינוך איתנו לגמרי בעניין הזה, וזה עניין של תהליכים של חוות דעת שאנחנו צריכים לכתוב בצורה מנומקת ומבוססת, כזה שזה יעבור את התהליך המשפטי. אז אכן לוקח זמן, אבל אני מקווה שזה יסתיים בקרוב. עכשיו, החתונות, פרופסור אשן, גם מה שנקרא עוד נקודת תורפה, אולי עוד עקב אכילס, מאות אנשים מגיעים לאירוע, חתונה. אנחנו יודעים כבר מן העבר שבחתונות אנשים אחרי הצ'ייסר השני כבר מעיפים את המסכות, הולכים לרקוד. איך מפקחים על האירועים האלה? כן, חתונות ואירועים בכלל היו אחד הדילמות כשעבדנו על הפתיחה הזאת, ומה שעמד על כף המאזניים זה שאם לא נבוא עם מתווה מאורגן, אז אנחנו יודעים שמתקיימים אירועים מחתרתיים, ואת זה רצינו למנוע, ויצאנו עם המתווה הזה.
זה מורכב, גם פה יש עניין של אחריות של בעלי אירועים, הם מחויבים גם לשים מפקחים באירוע ולמנוע מצבים כמו שאתה תיארת, לראות שכולם ממשיכים עם המסכות ומתנהלים כמו שצריך. שוב, אחריות גם אישית וגם על בעלי האירועים, זה המפתח בתו הירוק. מבחינת מבצע החיסונים, אתה יודע להעריך, להגיד מתי יחוסנו ילדים, יש לך הערכת זמן לגבי זה? אנחנו מחכים לתוצאות של המחקר של פייזר, אני מקווה שזה יהיה בסדר גודל של חודש, חודשיים, שיהיו תוצאות והחיסון יאושר ב-FDA לילדים מגיל 12 והלאה. זה מאוד מאוד חשוב לנו, כי זה המפתח לכך שנוכל להגיע למספרים שיאפשרו חסינות עדר בישראל. מה המספרים האלה, פרופסור אש? כמה עוד צריך לחסן? אנחנו נמצאים היום סביב 5 מיליון מחוסנים אחרי מנה ראשונה, כלומר יהיו לנו בקרוב 5 מיליון מחוסנים, ונצטרך עוד בערך 2 מיליון כדי להגיע לרמה של חסינות עדר, לפחות 2 מיליון, זה אומר להשלים את כל חיסון המבוגרים ולחסן גם את האוכלוסייה מגיל 12 והלאה. ואז נהיה קרובים מאוד או סביב חסינות עדר. יש אפשרות לחיסון לפני אישור FDA? אני חושב שלא, אנחנו לדעתי מספיק קרובים כדי לחכות לאישור וללכת בצורה בטוחה וגם שתזכה לאמון הציבור, אני מעריך שאם נקבל החלטות לפני אישור FDA הציבור לא יהיה איתנו ויהיה קשה מאוד לחסן את הילדים. פרופסור נחמן אש, הפרויקטור, תודה שדיברת איתנו הבוקר הזה. תודה רבה לכם, יום טוב.